רגע לפני אחד הפרסומים המשמעותיים לכלכלה הישראלית, המשקיעים מעדיפים להתרחק מהמטבע שלנו והשקל ממשיך לצלול. בשבוע החג אנחנו ראינו את השקל הולך ונחלש לא רק מול הדולר אלא גם מול האירו ומול הפאונד. ברגע שזה קורה מול כל המטבעות, זה פשוט כי השקל נחלש בגלל הנסיבות המקומיות. השער היציג של הדולר נקבע אחר הצהריים על 3.65 שקלים, התחזקות של כמעט 1% ביחס לערב החג. האירו נקבע על 4.2 שקלים, השער הגבוה ביותר זה שנתיים. וזה כמובן לא קורה סתם. חברת הדירוג מודי'ס צפויה לפרסם בשעות הלילה מחר את הדירוג שלה לכלכלה הישראלית. החלטה שמגיעה אחרי האזהרה החריפה שפרסמה לפני חודש וחצי, אז קבעה, אם הרפורמה המשפטית תעבור ככתבה וכלשונה, הדבר עלול להוביל להורדת דירוג. אני מאמין שאנחנו לא נראה שינוי של הדירוג, לא נראה הפחתת דירוג, גם לא נראה כנראה שינוי של אופק הדירוג, אבל כן תהיה התייחסות בדוח עצמו, וזה בעצם מה שהמשקיעים מחכים לראות. השקל נחלש, אני חושב שזה בעיקר בגלל שהמשקיעים כרגע רוצים להפחית סיכון. זה יוצא לך סך הכל לזוג בשקלים כל ההזמנה 5,660 ₪. ובזמן שעדיין לא ברור מה ואם יקרה לדירוג האשראי שלנו, רבים מאיתנו כבר משלמים את המחיר. אנשים בהחלט מתעניינים לגבי שערי המטבעות, כן מעניין אותם כמה יצא להם הטוטל בשקלים חדשים, ולפעמים גם משאת את ההזמנה בתקווה שהשערי המטבעות קצת יתמתנו וירדו. התיירים הישראלים שהתרגלו שהמטבע שלנו חזק, גילו שכרטיסי הטיסה הופכים פתאום יקרים יותר כשהוא נחלש. כך גם הלינה, האטרקציות ואפילו השופינג כבר לא כל כך כל כך אטרקטיבי. קניות בחול נהיו קצת יותר יקרות, אבל שוב פעם, זה מאוד תנודתי, זה מאוד תקופתי. עדיין, קחי תווית של זרה בברצלונה, קחי תווית של זרה בתל אביב. עדיין עם כל השערים הגבוהים נכון להיום, עדיין יש חיסכון של 20-30% בשופינג בחול. החברות הישראליות מרגישות גם הן היטב את הסנטימנט השלילי כלפי הכלכלה שלנו, עוד לפני שהתקבלה איזושהי החלטת דירוג. מסקר שערך ארגון סטארט-אפ ניישן סנטרל בהשתתפות מאות בכירים בהייטק הישראלי, עולה ש-80% מיזמי ההייטק שמנסים לגייס כסף בימים האלה, דיווחו על קשיים מאז התחילה החקיקה המשפטית כאן. כי 30% מספרים שהפגישות עם המשקיעים הזרים נפסקו לחלוטין. ולכל הבלגן הזה צריך להוסיף את מדד המחירים לצרכן של חודש מרץ שיתפרסם מחר. אם גם הוא יפתיע לרעה, הריבית תעלה שוב וכולנו נשלם ביוקר. כלומר, זו לא בהכרח הפעם האחרונה. ככל שנראה שיש ירידה או התמתנות מאוד ברורה, אנחנו נוכל אפילו לעצור מאידך. ככל שנראה שהאינפלציה ממשיכה להיות דביקה, ואנחנו רואים אלמנטים של זה בעולם, כן? אנחנו נצטרך להמשיך. וכשמצד אחד אינפלציה שיורדת לאט מהמצופה, ומהצד השני דירוג אשראי שנמצא בסכנה, מה הפלא שהכלכלה הישראלית כבר לא נראית כל כך אטרקטיבית?